שלום, נעים מאוד. אז מה שרציתי להגיד לכם, כן? העולם מטורף, נכון? תשאלו למה. תשאלו. כי איבדנו את זכות הבחירה. כן? כן, כי תשאלו למה. תשאלו. כי אנחנו רוצים הכל. הכל, כן, את זה ואת זה ואת זה, כמו הילד שלכם, כן, כן, או הילדה, כן, כן, הכל, הכל, רוצים חופשה בתאילנד, וג'יפ, וגינה, עם בית, ושלושה ילדים. פעם הסטנדרט היה שלושה ילדים, נכון? עכשיו זה ארבע, ארבע, תשאלו למה, כן? למה? נו, כן. בגלל שמישהו התפלק לה. אז החברה ראתה וגם היא עושה ארבע, ופתאום הסטנדרט זה ארבע. לי אין קול. אין. 40 תלמידים בכיתה, צפופים כמו סרדינים. אבל כל אחד מביא ארבע. כל אחד, כן, כן. למה? למה לא אחד? למה לא אחד? תשאלו למה. תשאלו, למה לא אחד? הרי הילדים... הורסים אותנו, כלכלית, רגשית. למה לא אחד? נו, נו. כי העולם מטורף. מטורף. פעם, פעם, פעם היו לי תלמידות חנה, שרה, היום, טופז. מה זה בן? זה בת? יש לו שתי צמות? מה? פעם משפחה הייתה אמא ואבא. היום, מה? היום זה שתי אמהות עם חצי גבר וגמד ולא עלינו רחמנא וקושי שהשם ישמור מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל כן הכי חשוב פעם היינו מגיעים לבית ספר אנחנו ילדים עם גוגויים עם ג'ולות היום מה? היום? היום משחקי וידאו, וידאו, וידאו עם יריות, אקדחים. ומה? ומה? אה? פעם היינו משחקים מחבואים. היום מה? אה? היום כל הילדים בפורנו. פורנו, כן, אתם ההורים, אתם צריכים לדעת את זה. אל תחשבו שאתם לא תדעו את זה. אתם תדעו את זה.